בוקר טוב, כבר צהריים בעצם. צוות דור כיפור 73 מתארח אצל דני שור בטירת צבי, היום 6 במאי 26, י"ט באייר תשפ"ו, שהם ל"ד לעומר, לספירת העומר. דני שירת במלחמת יום כיפור בגדוד נ"מ 207 בסוללה ג' בסיני. דני, ספר בבקשה את הסיפור שלך. טוב, אני נולדתי בקיבוץ טירת צבי להורים שעלו מגרמניה. האבא, עוד לפני שהוא עלה ב-1932, השתתף במכבייה הראשונה כנציג גרמניה בכדור יד ל-11 שחקנים, במטרה לבוא לארץ באישור הגרמנים וללמוד מה המדינה צריכה על מנת שהוא ילמד בגרמניה, וכשהוא יחזור הוא יתרום למדינה. וכך היה. חזר 3 שנים, הוא השתלם בחקלאות בדנמרק כבן בית אצל האופה של עוגות המלך, שהיא אישה מאוד מבוגרת הייתה, וערכה אותו בשמחה רבה מתוך ידיעה. היא יהודייה, וידעה שהוא עולה ארצה, אז היא מאוד שמחה לתת לו את עוגות המלך, וכך היה. אמא באה מקיל גרמניה בתור עולה מפולין לגרמניה, דהיינו הייתה אוסט-יודן, היא הייתה בלבל היותר נמוך של יהודי אירופה, ובכל זאת היא התאהבה בגרמני, שהוא אבא שלי, והיא הסתלקה מהבית, עלתה ארצה לבד על אונייה באיטליה, נערה בודדת, ופה הם התחתנו. ביום חתונתם הם כתבו להורים שהם מתחתנים, וההורים ענו להם, תחזרו מהר כי אצלכם הערבים יהרגו אתכם. ההורים של אמא שלי, האח והאחות, מכירים היטב את הבפנוכו של ערובת הנאצים במחנות הריכוז, והאמא של האבא שלי, היות והיא הייתה אישה עגונה, אלמנת מלחמת העולם הראשונה, כי בעלה נעדר, אז הגרמנים העניקו לה תעודת אלמנת מלחמה, וכך היא זכתה למגורים ולחנות לטבק בנמל, שזה מקום כידוע מאוד מכובד, מסתובבים שם רק שיכורים מוסמכים, וזה היה התרומה של הגרמנים למאמץ המלחמתי שבעלה הקדיש את חייו למענו. אגב, רק לפני כמה שנים גילינו היכן הוא נהרג והיכן הוא נקבר במסגרת קבורת כל אלה שנמצאו שם, כלבים, סוסים ולוחמים. כולם בתוך האדמה, אבל ידענו מרישומים שהוא היה שם על גבעה, וכך נודע לנו שהיא אלמנה ולא עגונה. אבא לקח את אחיו ואת אמו ב-1936 בתום הלימודים ועלו ארצה. האבא עלה עם רישיון נהיגה בינלאומי, והוא היה הנהג של הקיבוץ. אני נולדתי ב-1940, 16 לאפריל 1940, ט' ניסן תש. לאחר 2 האבא החליט שהוא לוקח את האמא ואותי לחיפה. למה? כי אבא היה נהג, הוא יצא בתחילת שבוע, ובסוף שבוע הוא בא לקיבוץ. אמא לא ראתה אותו, לנסוע כל יום מחיפה לטירת צבי, זה שעה בקושי היום. אז היה יום שלם, אם חזרת הביתה בשלום או אם הגעת לחיפה בשלום, תלוי בערבים, שידעו היטב כיצד ומתי עוברת המשאית. אז אני
שנתיים או שנה וחצי מחיי ביליתי בחיפה עם האמא. אין לי זיכרונות משם, אבל מה שאני יודע שהאמא החליטה לחזור לקיבוץ, כי בחיפה יש יותר מדי ירידות. וברגע שהיא גילתה שאני יודע לרוץ בירידה והיא לא משיגה אותי, החליטה לבוא לטירת צבי, שזה שטח מישורי, ושם היא יכולה לתפוס אותי כל פעם שאני בורח לאנשהו. חיי בקיבוץ היו חיי קיבוצניק שאין לו כלום ויש לו הכל. חיים נפלאים. נעליים זוג אחד, 3 מספרים יותר גדול, שזה יספיק ל3-4 שנים, אם היו נעליים. בחורף מגפיים אותו מספר, סנדלים לא היה דבר כזה. בגדים היינו 5 ילדים, 5 זוגות מכנסיים, 5 זוג חולצות. כל מי שקיבל את המכנסיים היום, בכביסה הבאה זה כבר היה זוג אחר, כי היו רק 5 זוגות באותו גודל, בלי שמות. החיים בקיבוץ היו מלווים בחיכוכים עם ערבים, כמו היום. כל קיץ השדות בערו, כל כמה ימים או שנים או חודשים חבר קיבוץ או נהרג או נפצע. היה לנו חבר קיבוץ שנהג בטרקטור, ובדואי שראה את העדר ביקש ממנו מים, אז הוא נתן לו את הג'ורה. ג'ורה זה הטרמוקל היום, אז היה ג'ורה, זה מחרסינה עם פייה ועם כניסת מים, כך שהחרסינה שומרת על המים קרים בקיץ, כי המים מתאדים דרך החרסינה לאט. לאחר שהגיש לו את המים, הטרקטוריסט התיישב על הכיסא, וזה היה הדבר האחרון שהוא עשה בחייו, כי הבדואי אחרי שהוא קיבל מים, הוריד לו נבוט על הראש, וכך באו לקיצם חיים של פליט מאירופה. החיכוך הראשון שלי באופן מעשי היה ב-1948 בקרב על טירת צבי. הקרב הידוע האחרון לפני הכרזת העצמאות, או הקרב הראשון שבו הערבים ספגו מפלה מתוך כ-700 לוחמים, לא סופי, לא ידוע בדיוק המספר. נשארו בין 60 ל-70 חללים בבוץ שמסביב לקיבוץ. כמה פצועים היו וכמה מתו מפצעיהם אנחנו לא יודעים, אני לא יודע לפחות, אבל אני רק יודע שזה היה אחרי שהערבים הכריזו בעולם שטירת צבי נכבשה. אם זה כיבוש, הלוואי כל יום. אנחנו היינו בני 8, 5 ילדים, ב-4 בבוקר על הרצפה, כדורים פגעו בבית הילדים, פצצות מרגמה נפלו בחצר. איך אני יודע שזה היה כדורים ופצצות מרגמה? בתום הקרב אנחנו הלכנו ואספנו מהקירות את הקליעים, ואפילו מצאתי זנב של פצצת מרגמה, ואז מי שמצא יותר דברים היה מכובד יותר, היה לו סחר מחר עם האחרים, וכך בילינו את ימינו. בית ספר לא היה, אנחנו למדנו בקיבוץ. המורים היו מי שיש לו מהבית אנגלית, לימד אנגלית. מי שהוא למדה באוניברסיטה, לימדה מתמטיקה. הרב שלא קיבל תעודה מהגרמנים, אבל הוא היה רב, לימד אותנו יהדות, תפילה, דינים וכל מה שקשור. ככה בילינו את ימינו עד לגיל 14.5-15, שאז בנו בית ספר אזורי, ושם אני כבר לא למדתי באופן רשמי, אבל הייתי בכיתה את כל 12 השנים, או יתרת השנים שנשאר לי בבית ספר. עוד משהו על אבא שלי, הוא היה מפקד הקיבוץ ב-48, הוא ניהל את הקיבוץ. יש לו דוח כתוב כל שעה מה היה, מי עשה, מה עשה, והערבי הראשון ששילם בחייו
חטף את זה מ3 מטר מחברת קיבוץ, שההוראה הייתה לא ראית לא ירית. אז היה קצת עננים, ערפל, מזג אוויר חורפי, 4 בבוקר, היא ראתה, ירתה, הורידה. וכך זה התחיל הקרב. מה שהציל את הקיבוץ, בנוסף להגנה, זה גם שבר ענן שירד על הקיבוץ, והערבים הבינו שככה לא יכולים לנצח. גם אי אפשר ללכת, הם שקעו בבוץ. איך אנחנו יודעים? כי הם חזרו יחפים הביתה, הנעליים שנעלו נשארו בתוך השטח. כלי נשק היו זרוקים, הם באו עם סירים ודפקו בלילה כדי להבריח את החברים, ומה לעשות, אנחנו לא הרבה אתה מגרש עם טופי טמטם. חברי הקיבוץ לא בורחים כשאתה מתחיל לנפנף במקלות על סירים. ואני זוכר עד היום את ההדים, כי המרחק מהגדר לבית הילדים היה 100 מטר, משהו כזה. כל הקיבוץ היה 100 על 100 בקושי. אז 35 מגינים התגברו על 700. אז אבא היה נהג, מרכז משק, היה מנהל הקיבוץ, הקים את ענף המדגה, התמחה בחקלאות ובשלהי ימיו, אחרי שהיה סגן ראש מועצה, מושל הראשון של בית שאן. אני שאלתי את תושבי בית שאן, את ראש העיר הנוכחי, אם הוא יודע מי היה ראש העיר הראשון, אז הוא אמר לי איזה שם, אז אני אמרתי לו, אתה מתחיל באמצע ההיסטוריה. ב-49, מקס שור היה המושל הראשון, ראש העיר הראשון של בית שאן, הערבו-יהודית, אחרי שהערבים ברחו. אגב, הערת אגב, את בית שאן רוקנו מתושבים צינורות השקיה שעמדו בשדה נחום ובמסילות, ובלטו וירו עם דוידקה פצצה אחת, והודיעו לראש העיר, אם אתה רוצה, אנחנו מתחילים לירות מכל התותחים. דגלים לבנים, העיר ריקה. זה היה כיבוש בית שאן. אז אבא שלי היה מושל, סיים את הקריירה, או המשיך את הקריירה בתור מנהל מרכז מחקר ופיתוח חקלאי בבקעה, והיה המנהל מהכנרת עד ים המלח. כל האזור הזה היה תחת פיקוחו, פיתוחו, והוא השאיר לנו מהכנרת עד הערבה כמעט שטחי תמרים ענקיים, שכולם התחילו, או רובם התחילו מהמטע של טירת צבי. כל פעם עוד חותרים, עוד שטח, וזוהי פרנסת האנשים בבקעה היום. סיים את הקריירה שלו כמנהל המועצה הדתית, שהיא הייתה לראשונה, הוא הקים אותה, ובכך הוא סיים את חייו הניהוליים. לדאבוני הרב, הוא החזיק מעמד עד גיל 84, שכנראה שהמנוע אצלו, לאור הלחצים והעומס, הוא לא החזיק. האמא נהגה לראות בקיבוץ תרנגולי הודו שחורים, וכל פעם חזרה הביתה עם תרנגול פחות או 2, החליטה שיותר פשוט לעבוד במטבח ולהתעסק עם התרנגולות שהן כבר מתות. אז לא צריך לעבוד דין וחשבון לקיבוץ. וכך היא הייתה מבשלת במטבח, וחברי הקיבוץ זוכרים אותה, שהאמרה שלה הייתה, אל תגיד אין מה לאכול, כל זמן שיש מים בברז יהיה מרק. וזה היה המוטו שלה. היא חיכתה לחברים עד שהיא סגרה את המטבח ב4, ואחרון החברים ידע, חוזר מעבודה מאוחר, יש מה לאכול. אלה הוריי, לנו במשפחה, אני הבכור, אחות אחת, רותי, 2 אחריי, ו8 שנים אחריי
על היום, כמעט על השעה, אחות נוספת נולדה באותו תאריך שענינו, וככה אנחנו חוגגים עד היום ביחד ימי הולדת. המשפחה שלנו, אשתי נילי, היא בת בארות יצחק. בארות יצחק היה הבסיס שממנו יצאו אנשי בארי להקמת היישוב שלהם. היסטוריה חוזרת. נילי הייתה במלחמה בבארות יצחק ופינו אותם למרכז הארץ. האבא שלה נפצע כתוצאה מזה שהוא לא היה ספורטאי, אז הוא קפץ לתעלה ושבר את הרגל ונשאר בארץ לאחר החלמתו, והמשפחה הייתה בווילהלמה, זה על יד, בצומת על יד נתב"ג, צומת הראשי, בני עטרות של היום, על יד בארות יצחק של היום. הם הקימו שם מסגרת של כמה יישובים שנטשו את יישובם בגלין המלחמה. האבא גויס לאלכסנדרוני ונפל במלחמת השחרור במוצב ראש העין. אנטיפטרוס היה במסגרת השמירה, זכה למספר צבאי ונהרג בטרם היה לו מספר תעודת זהות. אחיו שעלה מסלובקיה, אז צ'כוסלובקיה, ניצל מציפורני הנאצים, עלה לארץ, הגיע לכפר עציון ושם נהרג במסגרת הקרב האחרון. נשארה בארץ אחות, הדודה של נילי, שנישאה לבעלה אחרי שהם היו באושוויץ, ואם מישהו שמע פעם על מישהו שחטף 80 מכות מהקאפו, מהנאצים, אז זה בעלה של האחות. הוא עד היום כבר כולם לא חיים, ובמהלך השנים נילי איבדה בן של הבת דודה שלה, שנהרג בבית חגי, על יד בית חגי, היה רכז ביטחון. ולנילי יש אח שהיה עובד רפאל, והוא היה בארצות הברית, והוא היום בארץ, וגם קצת בארצות הברית. זאת פחות או יותר המשפחה הבסיסית. לנו 5 ילדים, 3 בנים, 2 בנות, 20 נכדים. וואו. ונינים, אנחנו יודעים שיש 8 כרגע, ואנחנו כבר יודעים שיש עוד 2 שהם תוצאה כנראה מהמלחמה האחרונה. אז אנחנו לא סופיים בנושא של נינים. אני רק יכול להעיד על עצמי שכשאני רוצה להגיד הנין הזה קוראים לו ככה, אז אני אומר זה הבן של, כי אני לא זוכר את שם הנינים והנינות. ונעבור אליי. רגע, עכשיו אני רוצה קצת לחזור להתחלה. ההורים שלך, אבא שלך היה בגרמניה? בהמבורג. בהמבורג, ואיך הוא הגיע לקיבוץ, פה לטירת צבי? אבא היה ברודגס, שם הייתה הכשרה של טירת צבי. הוא כבר הגיע מוכוון לשם. הוא היה, זאת אומרת, הוא הוכוון לרודגס להכשרה. הוא היה דתי? הוא היה דתי. האחות של אימא שלי התחתנה עם הבן דוד שלה, שהוא היה עם שוחט ורב. אז קראו לו הרד וינצלברג. גבעון היום. ואימא שלי קראו לה וינצלברג גם כן. ושתי אחיות התחתנו עם
דתיים, והם עלו ארצה בתור דתיים. היא הייתה בת הם למשפחה היו דתית. ציונים, אני רוצה כמה לחדד, הם היו ציונים, דתיים, כל מה ש... הכשרה הם עשו בגרמניה לקראת העלייה לארץ. האבא עשה הכשרה בגרמניה, האמא כל ההכשרה ברודגס. והם ידעו שהם באים. כן. אגב, אנקדוטה, ההורים של נילי עלו מצ'כוסלובקיה, אבל האמא עלתה לפני האבא, והם היו חברים ורצו להישאר חברים, אז הוא פיברק תעודת אירוסין שכתוב לכל מנדבי, אני מודיע בזה שיפה היא ארוסתו של מנחם דגני, כדי שאף אחד לא יחפש עליה חתונה, או שלא כמו שקרה פה שאנשים עלו עם חתונה פיקטיבית כדי לעלות על סרטיפיקט אחד. אז אותו, אגב, החתונה של ההורים של נילי, אותה תשובה של ההורים, תחזרו כי גם הם עלו, שמה זה 8 מתוך 11 הילדים עם המשפחות הושמדו, 2 אחים והאבא הגיעו לקנדה ולארצות הברית, בנו משפחות שם. עכשיו עוד שאלה לגבי הילדות. אתם גדלתם פה בקיבוץ דתי, הקיבוץ פה הוא קיבוץ... איך היו היחסים עם השומר הצעיר, השכנים שלכם? הקיבוץ הדתי, טירת צבי, והשומר הצעיר, אין ידידות ושיתוף פעולה יותר ממה שיש בינינו ובין הקיבוצים. אפילו בתוך הקיבוצים החילוניים לא נמדדה במרכאות ידידות כפי שיש והיה בין הקיבוצים הדתיים. מועצה אזורית היא משותפת מיום בנייתה. היה מוסכם שראש המועצה הוא חילוני, בלחץ הנסיבות, סגן דתי, אבא שלי היה סגן, ושאר בעלי התפקידים. היום כולם ממלאים את כל התפקידים שלפי הכישורים ולא לפי הדתי, לא דתי. אנחנו עד היום, ספורט הוא משותף מלא, אין מצב לא אתה דתי, לא זה, מביאים אוכל למשחקים, אוכל כשר. עכשיו פוליטית, היום לא מדברים פוליטיקה, אבל אז הייתם מפד"ל. הפועל המזרחי. הפועל המזרחי זה מפד"ל ייצגה אתכם. היום זה מפד"ל היה, עכשיו כבר אין מפד"ל. עכשיו לא מדבר, אנחנו לא מדברים. עכשיו יש, כן, אבל היום בקיבוץ, פעם בקיבוץ היה 85% הפועל המזרחי. מי לא היה? אלה שעזבו את הקיבוץ ולא היו דתיים, אז כל אחד הצביע, זה ירד מה-100%, אבל בקיבוץ, היום מפוזרים בכל המפלגה. אין תעודת זהות ולא צריך פנקס כחול, אדום, ירוק, צהוב, אתה בפנים. טוב, בוא נחזור למסלול חיים. אז למדת פה בית ספר אזורי. אני מכיתה ח' למדתי בבית ספר האזורי, בשדה אליהו. היה ל4 קיבוצים, בנו בית ספר, תירצי שדה אליהו, אין הנציב ושלוחות. יותר מאוחר הצטרפו מעלה גלבוע מרב ומחולה. היום הבית ספר הוא כבר לא כל כך שיתופי דתי, אלא יש איזו רשת כזאת, דרכה. אני קורא להם דווקא. הם מארגנים כספים, חינוך. בקיצור, זה כבר לא כל כך קיבוצי, ובאים אל הבית ספר מכל הארץ. בזמני למדו מיבנה, פחות מיבנה. באו ילדי חוץ, שיתומים כאלה שאיבדו הורים, קיבלו אותם בקיבוץ. טירת צבי ככלל, מיום היווסדה, קיבלה נוער או גרעינים או קבוצות עולים. לא היה משעמם, כל פעם היה פה חבורה תימנים, מרוקאים, עיראקים, פרסים, צפון אפריקאים. עם הוראה מהמקום.
יש לנו המון ילדים במרכאות, היום הם כבר או אינם או זקנים מאוד, שבאים להיזכר בימים הראשונים, הם לא מכירים את הקיבוץ. כזה היה. הוריי אגב אחרי החתונה, הבית שלהם היה אוהל. לא היה להם איפה לגור. אני תוצרת אוהל. בבית ספר למדתי עד סוף י"ב, עד גיל 18, 1958, והודעתי לקיבוץ שאני הולך לצבא. הקיבוץ רצה שאנחנו נלך ביחד כדי לשמור על הדת. ואני אמרתי, אני לא עושה יום אחד בבית ספר ואני לא נשאר פה שנה לעבוד. אני הולך לצבא. מה אתה רוצה כדי לא ללכת לצבא? אני רוצה ללמוד חינוך גופני וספורט. מלחמת עולם, הלכתי. למדתי בווינגייט בתל אביב. מחנה יונה קראו לזה, על יד מלון הילטון. גן העצמאות, בית הזונות של תל אביב זה היה אז. למדתי שמה, מאוד מעניין. הגעתי לשם בסוף יולי, חצי שנה אחרי שנגמרו המבחני כניסה. באתי למנהל, דוקטור חיים ויין, ואמרתי לו, אני באתי ללמוד. תראה לי מה אתה יודע. אז במקום עשיתי לו עמידת ידיים, עברתי לעמוד על יד אחת, ועשיתי קפיצת ראש וקפיצת זה, בחדר ככה. הוא אומר, התקבלת. לא מבחנים בתיאוריה. אני יכול להגיד לך שאני לא למדתי פה בקיבוץ שום דבר בכיוון של להיות מורה. זה דברים אחרים לגמרי. שנה שלמה בתל אביב, גרתי בדרום תל אביב, היום רחוב עלייה, על יד זה. עמק יזרעאל זה הרחוב, עמק יזרעאל 70 זה הבית, אני זוכר עוד היום. קיבלתי מהקיבוץ 25 לירות שכר לימוד לחודש, 25 לירות שכר דירה לחודש, ו-25 לירות לאכול ארוחת צהריים פעם ביום. אוכל הבאתי מהבית, אכלתי פעם אחת בבוקר איזה סנדוויץ', בצהריים אכלתי בלירה אחת או 95 אגורות, מנה מצומצמת באיזה מסעדה מקומית ככה קיבוצית כאילו. הלכתי ברגל מהבית לווינגייט וחזרה, כל כיוון 45 דקות עד שעה. יצאתי ב7 בבוקר, חזרתי ב11 בלילה, הלכתי בסנדלים, חולצה אפורה, טריקו, מכנסיים ארוכים או קצרים. נעצרתי פעם על ידי שוטר על שוטטות. מה אתה עושה פה? הוא אמר לה, אני חוזר מהלימודים על הדירה. למה אתה לא נוסע? אין לי כסף לנסוע, אז אני הולך ברגל. הלכתי ברגל במשך 4 חודשים. נגמר הדירה, לא היה לי איפה לגור. אז מנהל וינגייט אפשר לי לגור בווינגייט של היום. וינגייט של היום היה 2 מבנים, אולם התעמלות ואולם מנהלה. על יד הבסיס הצבאי עמד צריף. הצריף הזה שימש במחנות הקיץ למגורי הספורטאים שבאים. קיבלתי רשות להיכנס לצריף הזה. היו שם מיטות ברזל עם קפיצים, בלי מזרונים, הדלת ללא דלת, אין חלונות, אין שירותים, פשוט חדר, 4 קירות, תקרה ורצפה ומיטות. היה לי בגדים, ישנתי על הקפיצים, שירותים בחולות, מים, לקחתי בקבוק, בבוקר עברתי במנהלה, רחצתי פנים, ירדתי למטה לכביש, עליתי על האוטובוס היחיד שנוסע במשך שעה מנתניה לתל אביב, הגעתי לכביש החוף, הלכתי ברגל
לווינגייט ללמוד. ככה במשך חודשיים. היות וזה היה תנאים לא תנאים, אז לקחתי מהבית נרות וגפרורים, ובלילה למדתי מ-11:30 עד 12:30, שיננתי את חומר הלימודים לאור נר, כי לא היה חשמל. הסוד הוא שאף אחד בקיבוץ, אפילו הוריי, לא ידעו ולא העלו על דעתם איפה אני לומד בווינגייט. אבל זה היה נהדר, אף אחד לא הפריע לי. אמרו לי שבאותה תקופה נחמן פרקש ברח מהכלא, אז הוא היה בווינגייט בחולות. יכול להיות שהוא ראה את הנר והוא פחד להתקרב, אז הוא נשאר בחולות. הוא לא ביקר אותי. בתום השנה, מלחמת עולם, אני חייב להתגייס. עם כל הקבוצה, 59. ווינגייט שלחו לקיבוץ נציג, ביקשו שאני אשאר ללמוד עוד שנה. אמרו להם, הוא יחזור מהצבא, הוא יחזור ללמוד. עכשיו עם כולם לצבא. היה הגיוס שלי לנחל, מסלול פיקוד. עשיתי את המסלול. 50 זה כולם... 9. מה? 59 בני טירת צבי או קיבוצים דתיים כולם? לא, אבל אנחנו היינו מחלקה דתית. אצלי במחלקה היה למשל חרדי, ישראל שטיגליץ. שטיגליץ, כן. ישראל אריאל, הרב. כן. אחיו הוא רב עוד יותר. הוא חיתן אותי, ישראל שטיגליץ. ישראל שטיגליץ חיתן אותי. אז ישראל שטיגליץ עשה איתי טירונות, קורס מ"כים. לא, קורס מ"כים הוא לא, רק טירונות. ואנחנו מכירים מאז לאורך הרבה זמן. היו שם עוד חילונים, אבל את הטירונות עשינו מחנה 80. מחלקה שלנו הייתה לא רעה בכלל, עמדה ברף מאוד גבוה, ועשינו הכנה למ"כים, ואחר כך ירדנו לשבטה לקורס מ"כים. בשבטה עברתי קורס מ"כים, הדרכה בתור מ"כ עד סמל, יציאה לקורס קצינים, חזרה לשבטה, פלוגת נחל, בהתחלה פלוגת נחל, סטמפל המ"פ, אני מחלקה אחת, עוד 2 קצינים חילונים, מחלקה 2-3, עברנו שמה תקופת הכשרה די ארוכה, והגעתי לשחרור, מכיוון שהייתי אחראי על ההדרכה של טופוגרפיה וניווטים, אז לא היה לי חופשות, לא יצאתי לחופשות. ולא שזה היה חסר לי, להגיע משבטה הביתה, ביום שישי זה היה אבוד, אלא אם כן יצאת בבוקר, מבחינתי, דתי, אני לא נוסע בשבת. ואם ביום חמישי יצאת, אז זה בסדר, אז נסעת כל הלילה, הגעת בבוקר, הרוג. אז יצא לי מאוד נדיר להיות בבית, היינו 6-7 שבועות, הייתי בשבטה רצוף, לא הרגשתי עם זה משהו מיוחד. חודש אחרון קיבלתי מתנה. אתה יוצא לקורס קמ"נים, כי נמאס לי מחיילים, זה שוחק. גם בתור מ"כ סמל ובמ"ם לא היה לי חופש. וכשהייתי בשבטה, אני חוזר, הייתי מ"מ, היה לי סגן רייקו, רפי בן יעקב, בן עין החורש, חבר טוב שלי, מהרגע שהוא הגיע אליי, היות והוא יצא לקורס קצינים מיד אחרי קורס מ"כים ללא הכשרת הדרכה, אז אני קיבלתי אותו בתור תלמיד. אבל נתתי לו המון אחריות, עשינו הכל ביחד. שאלת דתיים, חילוניים, אנחנו גם אחרי, כשעוד היה בחיים, היינו שולחים אחד לשני ברכת שנה חדשה, שנה טובה,
הייתה לו אישה בת עין החורש, אביה. בהתשה הוא נהרג בתעלה. וקיבלתי דרך שנייה או שלישית מהמשפחה שהם רוצים להכיר אותי. כי הם מעולם לא ראו אותי, אבל רייקו לא הפסיק לדבר עליי. אז ביום השני של השבעה אני נכנסתי לחדר שבו ישבה המשפחה, ואביה לא הכירה אותי. אבל היא אומרת לאמא, זה דני. איך שיררת אותי? אנחנו מאז בקשר. יצאתי לקורס קמ"נים. החזרתי ציוד, באתי לפתח של הבקו"ם, אני מתחיל להחזיר ציוד, אומר לי החייל בפנים, דני, אתה כבר זוקת על הכל, תזרוק את הקיטבג פנימה. מי זה פה מכיר אותי? אני מסתכל, אני רואה חניך שלי בקורס מ"כים. הוא אומר לי, שמע, אני חייב לך כל כך הרבה, אתה צריך משהו? אמרתי לו, תודה. הוא יצא, הפסיק, סגר, זה עלה לי ברבע שעה לפחות לשוחח איתו מה שלמה וזה. הגעתי הביתה, טלפון מחכה לי, אתה ביום ראשון מתייצב בפיקוד הנחל. מה יש בפיקוד הנחל? פרידה, נכון? אני בא לפיקוד הנחל, יושב שם תפוחי, זה מפקד הנחל. אל תצדיע לי, תשב. מה עשיתי? תשמע, יש בדרום מאחזות, קוראים לה בארותיים, עזוז היום. יש שם גרעין נחל דתי, ואין שם אף קצין דתי, והתנועה דורשת קצין דתי ביחזות. אתה יורד ליחזות, לא קמ"נים ולא בתיר. אמרתי, הוראה זה הוראה. לא חזרתי הביתה, עליתי על האוטובוס ישר לשבטה, למגד. אני נכנס למגד, הוא רואה אותי, הוא אומר לי, קח את העוזי, בש"ג יושב קצין, לא אגיד את שמו, הוא ערק בשבת מהתפקיד, אתה עכשיו עולה איתו לכלא 6, מכניס אותו לכלא. אני רואה, אני מכיר את הקצין הזה. אומר, תגידו, מה אתם מטרטרים אותי? הוא אומר לי, פקודה, הוא אומר לי, עם חיוך. הסיעו אותנו לבאר שבע, אין אוטובוס בשבטה. עלינו על אוטובוס לחיפה, תל אביב, לחיפה, או באר שבע, תל אביב, חיפה. יורדים בטירה, בכלא 6. כל הדרך באוטובוס, הוא מחזיק את העוזי, אני האסיר. חס וחלילה שלא יחשבו שהוא האסיר. הורדתי אותו, אמרתי לו, שמע, אם אני יכול, אני בא לקחת אותך מכאן, רק תודיע לי מתי. חזרתי לשבטה, הורידו אותי לבארותיים, לעזוז. הייתי שם חודש, הכרתי את אשתי. שאלו אותי אם אני יכול להישאר עוד חודש, חתמתי עוד חודש. הכרתי את אשתי עוד יותר טוב. באחד השבועות מודיעים לי, יש לך ביקור של סגן הרמטכ"ל. אמרתי, איזה עבירה עשיתי? מה קרה? יצחק רבין. הוא רוצה לראות את ההיאחזות. הוא שמע שבהיאחזות הזאת הכל דופק. היאחזות שהכל מתוקתק, הכל מסויד, מה שנקרא. נחת עם מטוס בשבטה, רכב נחת אצלי, אמר לפמליה שלו איזה 20 איש, תסתובבו בהיאחזות, אני לוקח אותו, רוצה לשמוע ממנו בארבע עיניים. 10 דקות נשב ואחר כך אני יוצא. שעתיים ישבנו. סיפרתי לו, כמו עכשיו, מאיפה אני, מה אני, זה אבא שלי וזה פלמח. סיפרתי לו הרבה בדיחות על החבר'ה בגרעין, אז זה בכלל השאיר אותו.
אני חושב שאני היחיד שישב עם יצחק רבין שעתיים, שהוא לא הכיר אותי לפני כן, לא ידע מי אני, ובסוף הוא אומר לי, אתה צריך ממני משהו? אני אומר, תשמע, היום יום חמישי, הייתי צריך לצאת בבוקר הביתה. אז אם אפשר להיעזר בך במכונית, הוא אומר, תבוא איתי מטוס למרכז הארץ, תיסעו הביתה. אני אומר, אני לא לבד, יש לי פה... מתברר שכל הסגל של ההאחזות ברחו למטה לבריכה שהייתה, רק לא להיפגש עם רבין והחבר'ה שלו. אמרתי לו, רמטכ"ל, אני מוותר, אני אצא כשאני אפגוש את החברה שלי. הצדענו, לחצנו ידיים, הוא אמר לי, אם יכולתי הייתי בא עוד פעם לביקור. הוא אמר לחבר'ה, חבר'ה, אתם הסתובבתם, הפסדתם. הכנתי לו שם אמיץ, וזה אומר, עזוב, מי שותה עכשיו? אז זה הביקור של יצחק רבין אצלי בהאחזות. אחרי 3 חודשים השתחררתי, אבל חזרתי לשבת עוד באותו שבוע. שם נהרג חייל מאיזה התנהלות לא נכונה של חברי הגרעין. בהיות והמ"מ לא היה, הוא נסע הביתה, הוא ביקש ממני להחליף אותו, ועוד הייתי במדים והייתי חייל. אז המ"מ שהחליף אותי, אז יצא לי גם לטפל בחייל שהוא היה פצוע קשה, ולא הצלחנו להציל אותו. אגב, חברי היישוב היום יודעים שבגלל שמדובר בגרעין דתי, אז הם לא הזמינו אמבולנס שיקח את ההרוג הפצוע לבאר שבע. כששמעתי את זה ממישהו פה בקיבוץ, אמרתי לו, אין מצב, הדבר הראשון הזמנו אמבולנס. הוא נסע באמבולנס לבאר שבע, הוא מת באמצע הדרך. הפגיעה הייתה קשה, זה לא משנה. אז תגיד לחבר'ה שם שיפסיקו לדבר שטויות, זה לא קיים. עד היום יש שם מצבה והעמדה, ואני זוכר את הכל כמו היום. השתחררתי. עברתי קורס קציני חרמש, במסגרת ההסבה מחיר לחרמש. 3 שבועות. במהלך אותה שנה עברתי בערך 105 ימי מילואים. פה מערבים ברצועה, שם מערבים בבית גוברין מול הירדנים, קורס, ועוד פעם זימון למערבים. איזה יחידה, אתה זוכר? איזה יחידה הייתה אז? הייתי מאגר קצינים, עוד לא הייתי צמוד ליחידה. כי אחרי הקורס הוצבתי בחטיבה מטכ"לית 520 של אברהם יופר, כן, אברהם יופר, גדוד 127 אני חושב של אברהם רותם. אברהם רותם היה המג"ד. לא פגשתי אותו. היה לנו מ"פ יצחק קמפלר, גיבור מלחמת סיני ברצועה. הוא נשאר חי מכל החבר'ה, אז הוא גיבור. קיבל פלוגה, לא היה לו מושג לא מפיקוד ולא מכלום. הוא עלה בדרגה כי הוא נשאר בחיים, אבל הוא קיבל פלוגה של חבר'ה עובדי נמל אשדוד, ואני אחד המ"מים. מ"מ אחר זה עמוס מאל המפרץ, ועוד מ"מ אחד מירושלים, אני חושב, אני לא זוכר כרגע. וכך הגעתי ל-1967, למלחמת 6 הימים. מוצאי יום העצבנות, טלפון בקיבוץ, דני, יש מתיחות, תרד, הצטיידות של המחלקה לקראת יציאה מול רצועת עזה.
לקחו אותי בטרמפ לצומת התחנה, לצומת למעלה בבית שאן, היום על יד הרכבת, תחנת הרכבת. קראו לזה גשר רומי, אבל אין שם רומי ואין שם גשר. יש למטה יותר. נסעתי בטרמפים, עד בית דרס, אוטובוסים, טרמפים. בבוקר על זחלמים, מול רצועת עזה, מול העיר עזה, שמול ח'אן יונס. היינו בחולות שם כמה ימים, קיבלנו אוכל, מנות קרב, רוב הקופסאות מנופחות, אי אפשר לאכול. חצי מהחיילים פונו לבאר שבע כי הם כן אכלו הרעלת קיבה. חלק קיבלו חום כי הם למדו להכניס אפר של סיגריה לתוך מים ולשתות, וזה מלא לך את החום, אז זה סיבה לבקר בבית. אני לא אכלתי ולא שתיתי. אגב, הלחם שקיבלנו היה טרי מלפני שבוע, כי זה הלחם הכי טרי שהיה. יבש, עוד לא עם עובש, אבל יבש. אני כדרכי, אחרי כל בוקר הייתי יוצא לריצות כדי לשמור על כושר גופני, בכל זאת וינגייט, צריך לחזור פעם ללמוד. רצתי בדיונות, מצאתי חלקת בצל של איזה בדואי, הצטיידתי ב3-4 בצלים, אכלתי לחם יבש עם בצל, בכיתי מרוב שריפת בטן, אבל זה שמר לי על הבריאות. לא חליתי ולא כלום. ירדנו דרומה להטיית הצבא המצרי, וסדין אדום מעל הראש שלנו פוגות, בגובה 0, לרצועת עזה. אנחנו מקפלים רשתות, נוסעים דרומה לניצנה. מגיעים בלילה לניצנה, שומעים ברדיו של אחד החיילים את השיר ירושלים של זהב בפסטיבל. אני זוכר את זה, זה לא שניגנו אותו עוד פעם, פשוט שדרו את הפסטיבל והחיילים רצו לדעת מי השיר הזוכה. אז בהפסקה שמעו שירושלים של זהב. נכנסנו במלחמת 6 הימים דרך כתף בזמן הלחימה. מ"פ א' גדעון ממעברות איבד שם ראש, חטף נ"ט, הטנק שלו הושבת. אנחנו זחלם מאחריו. חיילים בתוך הזחלם, ראשים למטה, רק אני, הסמל והגור, הם רק עם עיניים, אני יושב בחוץ, אני רוצה לראות הכל. אז ראינו את החללים ואת המצרים כתף בקרב שהם עשו שם, והמסלול היה ג'בל ליבני, אבו עגלה. ג'בל ליבני, שם איבדתי 2 זחלמים מתוך 3, עלו על מוקשים. חיילים עברו לאביר, זה מסעית עם 4 גלגלים, זה מין קומנדקר גדול גבוה, רכב גרמני אני חושב, שיושבים בתוכו חיילי הפלוגה, שימשיכו איתנו בתור חיר. המסלול היה ג'בל ליבני, ביר חסנה, ביר תמדה. ביר חסנה היה בור גדול עם מאות אם לא אלפי מצרים שבויים, ועל יד זה היה חדר מלא פיתות, וזה מה שהם קיבלו לאכול עם מים. הם הרטיבו את זה. ביר חסנה, ביר תמדה, מיתלה. במיתלה עשינו בלילה חנייה. אני עם הזחלם עסקתי בהעברה של המשאיות, ליווינו את הדרגים. אז המשאיות הגדולות זה סמי טריילר, מלא תחמושת ודלקים ומזון. הייתי צריך להעביר איזה קטע בלילה של דיונה שהם לא יכלו לעבור, הם היו שוקים.
אז העמדתי את הזחלה מעבר לדיונה ופרסתי את הכננת, זה כבל, ותפסתי את הכבל של המשאית וככה זה הספיק, אני עזרתי לה לעבור. היות והלילה, אז הסמי טריילר הראשון הגיע עד הדיונה ונעצר, וזה בלילה, הוא לא מדליק אורות. אבל הוא רואה אותי, ואני מגיע עד 3 מטר ממנו, צריך לקחת את הכבל. עומד על ידי חייל, אני אומר לו, תחזיק. אז צועק לי הנהג של המשאית, תסתכל למי אתה נותן את הכבל. סודני עומד על ידי, רוצה להיכנע. אני אצא לו, תחזיק. הוא מחזיק. לקחתי את הכבל, חיברתי, אמרתי לו, רוח אל בית, לך הביתה. הוא אומר, הם ירו, אמר, לך הביתה. אני לא לוקח שבויים. אגב, היה איזה הקלטות של הרגו שבויים במלחמת 6 הימים. אנחנו קיבלנו פקודה, לא לוקחים שבויים, אז לא לקחנו שבויים, אבל לא הרגנו אותם. כל שבוי, מצאנו שניים שוכבים ככה על הרצפה. אני רואה, הם לא פצועים, דרכתי את העוזי, אמרתי למישהו מלבנון, חייל שלי, תגיד להם לקום או שאני יורה. שכבו על הקרגוסטבים. אמרתי להם, תעזבו הכל פה, לכו. אבל לא לקחנו שבויים, לא היה מצב. אז זה היה במיתלה. היה עוד משהו, החיילים היו עייפים, אז הם שכבו על רמפה. בלילה הם ראו שחבר'ה ישנים שם, אז הם שכבו על ידם וישנו. אני ב4 בבוקר דופק ברגליים שלהם, תקומו. תסתכלו על יד מי ישנתם. המצרים שרופים שכבו שם על ידם, הם אפילו לא ראו אותם בלילה, הם חשבו זה חיילים. סיפורים, כן. על ידינו היה סם 2 שחטף כדור והדלק טפטף, אז אמרתי לחבר'ה, לפני שזה מתפוצץ עלינו, נתרחק. בלילה השני, זה היה כבר היום החמישי, הגענו לפורטופיק, למזח. המזח. אני יושב אחרון, אני המאסף. כל השיירה עולה על המזח. לא יודע, לאן נוסעים? עולים על אוניות, מה זה? מגיע אליי רץ, אומר, אתה לא שומע בקשר? אני אומר לו, לא צעקתם. הוא אומר, תבדוק. אני בודק, אני רואה, ישב על ידי בחור בשם עמי שלף. כדור סלן, הוא למד איתי בווינגייט. אנחנו חברים טובים היינו. והוא הופיע לי בהיערכות מול הרצועה, בזמנו, אני רואה אותו הולך, עמי, מה קרה? אני מחפש את יחידה, אין לי שיבוץ. אומר, בוא תיכנס פה, אין לי קשר. אז הוא היה קשר שלי. וכשהוא ישב למטה, הראש שלו היה יותר גבוה ממני. אבל הוא עם הגב הזיז את הכפתור, הזיז אותו בכלום. כן. אז לא קיבלנו הודעות. כיוונתי, אמרתי, שומע, כן. תסתובב במקום ותוביל את כולם החוצה המצרים ירו באוויר, חשבו שבאים להתקיף אותם. לא ירו על השיירה. ירדנו לרס סודר. ברס סודר מגיעים, כל המלחמה אין לי מ"פ. הוא תפס אליהם קרב. התכסה ברשת של פדים של מסעית מצרית, של רפואי. זה פד ענק כזה, אז הוא השתמש בזה נגד החול. נשכב בזחלם וישן. ברס סודר הוא התעורר, יצא החוצה, קח את המחלקה למסדר בוקר. אמרתי לו, תגיד לי, אתה חי בארץ הזאת? מי אתה בכלל? לא היית כל המלחמה, פתאום מסדרים, מה זה? הלכתי למגד, אמרתי, תשמע, אתה רוצה שאני אחזור עכשיו לארץ? תרחיק אותי ממנו, הוא לא היה כל המלחמה. אין לנו מפות. כשהוא פעם אחת קם לשירותים בסוף המלחמה, ראינו שהוא שכב בתוך
הזחל"ם על המפות. למה לא חילקת לנו? אני לא ידעתי איפה אני כל המלחמה. ידעתי, אני מכיר את סיני. שלחו אותי בחזרה לפורטופיק. יש שם כפר, עיון מוסא. שם הייתי צ'רלי צ'ק פוינט. כל המצרים שחזרו מביר חסנה, מתוך סיני, הלכו ברגל בדרך לסואץ. אז אנחנו היינו עם קבוצה של 10 חיילים, 14 לוחמים, לבנוני, צרפתים, חבר'ה מדברים. הגיע אלינו קצין בכיר, מפקד הארטילריה של ביר חסנה. פה, שב, תאכל, תשתה, ספר קצת. הוא התחיל לבכות. שאלתי, מה קרה? הוא אומר, כל הזמן סיפרו לנו, אתם תהרגו אותנו. אבל אתם נותנים לנו אוכל, שתייה, מה זה? שיקרו לנו. הוא בכה, הוא היה בטוח שאנחנו הולכים להוציא אותו לרגע. אמרתי, אתה רואה את החייל המצרי ששוכב שם? אנחנו עכשיו קוברים אותו במצדר צבאי. חפרנו, קברנו, שמנו מקל עם הכובע פלדה שלו על המקום, פה קבור הכלב. עשינו מאות מצרים עברו דרכנו. את הקצין לקחתי עם הזחל"ם לתעלה, לחצנו ידיים, הוא ירד, נכנס לסירה ועבר לצד שני. החיילים עברו לצד שני אותו הדבר, חטפו מכות רצח מהמשטרה הצבאית בצד שני. זה ראינו. חזרנו לארץ. אני הייתי ממוצאי יום העצמאות עד ערב שבועות. אני חושב שאנחנו היינו באותה חטיבה בששת הימים. 520? אני חושב, כן. אבל אתה היית ב-200? לא, 200 באו מצפון. זה שלא כל כך יודע. אנחנו היינו עתודה מטכ"לית. אנחנו... טוב, לא נגיד את זה להקלטה, אחר כך נדבר. בסדר, בוא תמשיך את הסיפור שלך. בכל אופן, חזרתי לרס סודר אחרי תום התפקיד. אמרו לי, אנחנו הולכים לנסוע לראות בשבת את סנטה קטרינה. אתה מוזמן לבוא עם הזחל"ם. אז אמרתי, גם אני וגם הזחל"ם לא נוסעים בשבת לטיולים. תוציא פקודת מבצע לטהר את השטח, אני הראשון. פיתרו לי. אחרי כמה שעות מגיע המג"ד, 2 אבירים בדרך לפה, לקחת את כל הדתיים ארצה. 17 שעות נסענו מרס סודר עם האבירים, דרך ג'בל אמני, דרך רצועת עזה, עד בית דרס. הגעתי ב-4 אחרי הצהריים לבית דרס, טלפון לאימא שלי, לא שמעו ממני ממוצאי העצמאות, כלום. אני בארץ בריא, 2 ידיים, 2 רגליים, הראש על הכתפיים, אין שריטה. אני אבוא במוצאי החג כי אני לא יכול להגיע הביתה. נכנסתי לשק שינה עם העוזי, סגרתי אותו, והעירו אותי ב-4 אחרי הצהריים, מוצאי החג. השארתי את הדברים שלי במשרד, עליתי על אוטובוס, לא היה לי כסף, לא היה לי כלום. עליתי על אוטובוס ככה, נסעתי לעפולה, אבא חיכה לי בעפולה, שם פגשתי את מי שפגשתי, ברצועה נודע לי שתלמיד שלי נהרג, ח'אן יונס, תלמיד של... מהבית ספר. משהו על בית ספר. או אתה רוצה שאני אמשיך או... איך זה נוח לך, איך שאתה... אחרי הלימודים בווינגייט, הגעתי לבית ספר, לא היה שם מורה לספורט, גם לא הייתה מורה.
אז אני לימדתי מאלף עד י"ב את כל התלמידים, לבד. בבית ספר שלכם, פה? בית ספר המשותף, בשדה אליהו. בניתי את מחלקת הספורט, בניתי תוכנית שמיושמת עד יומי האחרון בבית ספר. כל ילד שנכנס בכיתה א', אני יודע מה הוא ילמד באותה שנה בתחום הספורט, וזה כולל אתלטיקה קלה, משחקי כיתה, שחייה. בהתחלה בריכת בוץ, בריכת הגירה, יותר מאוחר בשדה אליהו נבנתה בריכה במיוחד, שגם בית ספר וגם הקיבוץ יוכלו ליהנות באותו הזמן. עשיתי במשך התקופה הזאת מאמצים לקבל מורה, קיבלתי מורה אחת, עוד מורה ועוד מורה, ובבית הספר לימדתי 35 שנה. פרט ל3-4 שנים ראשונות, אני הייתי בבית הספר אחראי על המקצוע, לימדתי באותו הזמן משרה וחצי או 2, תלוי. הייתי אחראי על הביטחון והייתי אחראי על התחבורה. תחבורה בבית ספר אזורי זה משהו מורכב, אנחנו היינו בית ספר גדול. כשאני הגעתי היו בערך 450, עזבתי עם 1200, מערכת היסעים מורכבת. במועצה האזורית שהיא הייתה אחראית על ההסעים, בהתחלה היה אוטובוס לבית הספר. בהתחלה לפני כן מסעית, אחר כך אוטובוס, אחר כך אוטובוס ורכב קטן. בסוף זה היה מאורגן מועצתי, ארצי, במימון משרד החינוך. ואז אני עשיתי תוכנית שיותר מאוחר עברה למועצה האזורית, ועל הבסיס התוכנית הזו עשו את תוכנית ההיסעים. זה הסתיים בזה שהיה לנו כיכר, והכיכר שימשה לתחנת הסעה, וזה מסוכן מאוד. כי אוטובוסים שעומדים בעיגול, תלמיד מפה רוצה להגיע לאוטובוס הזה, הוא לא ילך כאן, הוא ירוץ דרך האוטובוסים. לקחתי את הנהלת הבית ספר עם המהנדס של המועצה, אמרתי, אני רוצה תחנת אגד עפולה. כל אוטובוס מפרט שלו בשורה. וכך היה. בנו עד היום, אני לא יודע אם כל או רוב, המון מועצות אזוריות באו לראות, וכך זה בנו אצלם את תחנות ההסעה, וזה נהיה תקן. בבית הספר אני בניתי תוכנית של מפעלים שנתיים בבית ספר, זה מרוץ אביב. במשך הזמן התפתחתי לרמה כזאת שבית הספר היה המנצח הגדול במחוז צפון באתלטיקה קלה. אז בווינגייט ישב בן אדם בשם אמנון גור, זכרו לברכה, שניהל את היחידה לטיפוח ספורטאים צעירים, והוא החליט להביא אותי לשם, כי מה שבניתי בבית ספר והביא לתוצאות בלי תנאים, לא היה לנו מגרש אתלטיקה ולא כלום, הכל מהאדמה, דרכים, כיכר, כל מיני רעיונות. אז הייתי 12 שנה ביחידה לטיפוח ספורטאים צעירים, ושם בניתי תוכנית של לימוד אתלטיקה בבתי ספר. במקביל הייתי רכז ספורט במועצה 7.5 שנים, שנים שהיו שנות פרישה מהבית ספר, כי הצלחתי להביא 2 מורים ו2 מורות שימלאו את מקומי, כי אני הגעתי לגיל שבו לא מתאים כבר לטפל בילדים קטנים, כי אין סבלנות לזה. וגם להיות בשמש, אני כבר התחלתי לשלם את המחיר של אני בהיר והשמש היא חזקה, אז אני שרוף.
והייתי רכז ספורט של המועצה. ועוד כשהייתי מורה, משרד החינוך חיפש איפה אפשר לארגן אליפות בתי ספר בארץ לריצות שדה. מצאתי במועצה מסלול, ומשנת 76 עד היום מתקיים במקום מרוץ אליפות בתי ספר. בזמנו זה היה 5 מרוצים, עכשיו זה יותר. כמו כן, יש חצי מרתון. כשאני התחלתי חצי מרתון תחת שרביטו של עולה מאנגליה שהיה משוגע לדבר, קוראים לו ברי שור, אני דני שור, אין לנו קרבה. בנינו פה חצי מרתון מאז ועד היום. היו עוד 2-3 מפעלים כאלה, נשארנו לבד מול מרוץ עין גדי, והיום יש בכל מרוץ, כבר רצים חצי מרתון, היום זה כבר פופולרי, ועדיין מתקיים פה באזור מרוץ חצי מרתון, אליפות ישראל, זה פה. ותחשוב, זה מ-76 עד 2026, כמה שנים? כל שנה, למעט שנות מלחמה ששם לא התאפשר. בווינגייט הייתי עם הנוער, עם קדטים, בניתי תוכנית 5-שנתית, ונסענו כל שנתיים לתחרויות באירופה, וגימנסיאדה, אפילו בסין הייתי איתם, שם זכינו במדליות והבאנו כבוד למדינה, עד שסיימתי את תפקידי במסגרת הספורט. אני גם בהכשרתי מאמן כדורעף, גם הייתי שחקן כדורעף פה באזור, וזה פחות או יותר עד היום. מה היום... אולי עוד רצית לחזור לזה, מתי התחתנת? איפה מצאת את אשתך, אני כבר יודע. אשתי ואני הכרנו בהיאחזות. ב-1961 יצאתי ללימודי שנה שנייה. האמא שלה אמרה, נו, צריך להתחתן. אז אמרתי לנילי, תשמעי, ההיצע בווינגייט הוא כל כך מפתה, שאני לא רוצה להתחתן ואחר כך תגידי למה אתה עם זאת ועם זאת. אני מעדיף להתמודד לבד, ואם אני החזקתי מעמד, אנחנו מתחתנים. וזה מה שהיה. כל הפיתיונות וכל ההצעות נענו בשלילה. אני הייתי עסוק בלימודים, הקדשתי את כל זמני. בווינגייט שלמדתי שנה שנייה, זה כבר ווינגייט של היום. היה לנו מגורים, והיה לי מסודר, ושילמו לי את הלימודים ואת הנסיעות. עכשיו בווינגייט היית דתי יחיד או שהיו עוד דתיים? בווינגייט היית דתי יחיד? לא, תמיד היה עוד 1 או 2 דתיים, אבל הייתי מיעוט. אבל אני למשל, כשהייתי בווינגייט, הייתי חבר נבחרות של כל משחקי הכדור. גם מה שלא היה לי מושג, אני שיחקתי עם מנהלי התעמלות כדורגל. הייתי שוער בכדוריד ובכדורגל. כדורעף שיחקתי בשישייה של ווינגייט שהייתה אלופת אסה. שיחקתי נגד כהן מינץ המפורסם, הלוקס הזה, ונתנו לי לשמור עליו. אז אחרי 5 דקות העיפו אותי עם 5 עבירות, אבל הוא לא קלה אף סל. לא נתתי לו לזוז. הוא הסתבך עם הרגליים כי אני הייתי נמוך. אבל התחתנו. עברנו לקיבוץ ומאז אנחנו פה. גרנו בהתחלה בחדר, לא היה לנו בית. 4x5, 2 מיטות, ארון, שולחן קטן, 2 כיסאות, ברז בחוץ, שירותים ומקלחת ציבוריים. איזה שנה זה? 62, 63, 64. הילדות שלנו עברה בקיץ שהטמפרטורות הן בין, בקיץ, הכי נמוך זה 40, הכי גבוה זה 50 ומשהו, השיא זה 53, אבל הייתי אז בן 2.
אני לא יודע אם סבלתי מהחום או לא, אבל נשארתי בחיים. טוב, בואו נחזור היה לנו אמצעים מצוין להתקרר, כי לא היה מאוורר, לא היה מזגן, בטח שלא מזגן. לקחנו דלי מים בתוך החדר, שפכנו על הרצפה, שכבנו על המים, וכל שעה הרטבנו את הרצפה עוד קצת כדי שהמים לא יתאדו עד הסוף. וזה היה טוב לשינה. בלילה ישנו בחוץ, לא בתוך החדר, בתוך קילות נגד יתושים. זה רשת כזו שמותאמת למיטה. ומי שהיה לו חם, היה לו חם, אבל ישנו טוב. למדנו לחיות בחום. בואו נחזור לצבא. אתה גמרנו מלחמת 6 הימים, ואנחנו, יש לנו עוד יום כיפור על הראש. מלחמת יום כיפור. לפני מלחמת יום כיפור. בטירת צבי הייתה התשה בין 68-9 ל-70. היות ואני בוגר מלחמת 6 הימים, דדו קבע שקצינים שהיו במלחמה יהיו מעזים בקיבוצים מול קו העימות. העבירו אותי למאגר קצינים והציבו אותי פה בתור מפקד הקיבוץ בהתשה. עברנו את ההתשה עם חדירות, יריות וזה, כולל ירידה לירדן ומעקב אחרי עקבות של מחבלים. אחרי שבגב הודיעו לנו שהכל פנוי, הלכתי על העקבות של המחבלים עד לשביל הפטרולים לאורך הירדן, ואנחנו מזהים על השביל עקבות של המחבלים שככה מסתובבות מסביב לאיזה משהו באדמה. נפנפתי את החול, ראיתי מרק 7. מוקש, אני מכיר אותו מהמצרים, מששת הימים. על אלה אני עליתי עם הזחלמים. טלפנתי למג"ב ברשת ניר, זה הרשת הזה. הודעתי להם, שחררתם, אבל הנגמה שלכם עבר על מוקש, רק הוא לא היה על האמצע, אלא על הפינה. שמתי אבנים מסביב, וקיבלתי תשדורת בחזרה, היו שם מוקש, ומתחתיו עוד אחד, זה 14 קילו. אנחנו עם טנדר, היינו עולים על זה, והיום היו 8 קברים פה של שאריות. אז זה היה התשה. עד מתי? עד ספטמבר השחור. הספטמבר הזה הירדנים הרגו והפלסטינים לאן ברחו? לבריכות דגים של טירת צבי. שם אספו אותם, אנחנו אספנו חלק, הסגרנו אותם לצבא, אבל הם אמרו, זה גן עדן, מה שקורה שם. סיימתי את תפקידי בתור רכז מעז פה, וחודש קודם שמעתי שרייקו נהרג מעין החורש. ירדתי להיות נמר בתעלה. 60 יום, בית הספר סירב לתת לי את כל 3 חודשים. אמרתי, גם 60 יום זה טוב. שירתתי עם גדוד 51, המ"פ ציון, מ"פ א' ציון, מול פורט סעיד. טמפו. טמפו ג', טמפו ב'. בלילה יצאתי במקום המ"כ עם קבוצה של חיילים לסיור למניעת מערבי יום. אז עשיתי סיור של איזה 4 שעות לאורך התעלה בלילה. עליי משורר גדול, ה-SLS, עם רימון יד, למקרה שנפל בשבי, צריך לרסק אותו עם הרימון, שלא ייפול בידיים של המצרים. זה היה הוראה. עשיתי כמה סיורים כאלה, ויום אחד היה מיג 17, הגיע מכיוון מערב, עבר בין 2 המוצבים, בינינו ובין המוצב הקודם לנו, עשה יוטרן וחזר במטרה להטיל עלינו פצצה. כל החיילים והמ"כ בבונקר, אני בעמדת ה-05, אני מסובב עליו את ה-05 ואני עושה ככה, ואני מתכונן לראות. הוא ראה אותי, זרק את הפצצות אי שם 200 מטר לפני,
דיווח, לא יריתי בו, כי לא הייתי פוגע, ורק אם הוא בא ממש קרוב. בסוף התברר לי שגם אין תאום, אין נקירה. לא עשו fire, no fire, לא עשו. אז היה לי הזדמנות לתקן את זה. אז הייתי בטמפו 60 יום. חזרתי, ביקור של הרב הראשי, של כל מיני סיפורים מההתשה לא חסרים. יש לי ספרים על זה. ההתשה הייתה מלחמה קשה, היא לא הייתה מלחמה קלה. ההתשה הייתה מלחמה קשה. 3 שנים. קשה מאוד. אנחנו יום אחד חטפנו 1,500 פגזים על טמפו. אני הייתי במפיק למעלה בבית. לא נשאר לי מהתעלות כמעט אף, כל הארגזים עפו. זה הדף נוראי. אבל אני בעמדה של המפיק, נשארתי בחיים. יום כיפור. הוציאו אותי ממאגר קצינים, שאלו אותי, אתה רוצה נ"ט או נ"מ? אמרתי נ"ט. אני לא אוהב נ"מ. אמרו לי, עד שהנ"ט יגיע חסרים בנ"מ. אמרתי, קורס. 3 שבועות בהרצליה, פולי פגשנו שם. שם הוא מכיר אותי. והצבא ל-207 סוללה ג' שאני לא מכיר שם אף אחד. מתי פגשתי אותם? מלחמת יום כיפור. לא היה תרגילים או כלום, גמרת, אתה מוצב שם. יום כיפור, טייסים יוצאים ביום, שבת, חג. אני יודע, אני חיל האוויר, אבל אני לא אומר, בטח, זה לא נורא מה שיש בתעלה, לא צריך כל כך. מוצאי שבת, מגיע בהול, איפה אתה? כל היום מחפשים אותך, מי מחפש? לא הודיעו כלום, הייתי אצל ההורים. ילדה מאומצת אצלנו מהגרעין, מתחילה לבכות, דני הולך למלחמה, אשתי אומרת, את תשני איתי הלילה. לקחתי תיק, ציוד, האבא הקפיץ אותי לצומת, אותו צומת כמו בשת הימים. איך שירדתי טרמפ, לאן אתה צריך? תל אביב, כנס, ז'וק, סינרמה, צו 8, אתה יורד למטחים. לא הייתי שם אף פעם. לא מכיר. אני יוצא החוצה, עומד שם בחוץ אמבולנס, לאן אתה צריך? באר שבע. תחנת רכבת. כנס. הוא מספר לי, הוא העביר פצועים עכשיו לבלינסון. פצועי מלחמה. הוא התחיל לספר לי מה קורה, אז אני, ירד לי קצת האסימון. הגעתי בלילה לבאר שבע, לפנות בוקר, הסעה, יום ראשון בבוקר, הסעה למטחים. נכנסים, מגיעים לבסיס. מעט מאוד חיילים, אפסנאי נמצא, זה חיילים להתחיל לזבד טומטים. אין מוטות דריכה למחסניות, זה מחסניות שאתה משתמש במוט, אתה דורך ושם כדור, מחסנית לתותח. איזה תותחים היו, תגיד? היספנו סוויזה, בלגיה אני חושב. כמה מילימטר זה? 20 מילימטר. 20 מילימטר. 2 תותחים. אתה צריך לטעון מחסניות עם מוט שאורכו משהו כזה, 0.5 מטר, הוא מנוף, אז אתה יכול לדרוך עד הסוף. אבל אין מוטות. אז לקחנו מברגים, ואז אתה יכול להכניס רק 50 במקום 60 כדור. בסדר. אין בטריות לזחלמים. הלכנו, פירקנו מהריו, את הבטריות העברנו לזחלמים. תדלקנו, המסנו הכל. חיילים, 5 על כל זחלם 5, על כל טומט 5. זחל פיקוד, ישראל בן דרור, המסול. שאר, ישראל בן דרור זה הכדורגלן. כן. הוא המסול,
הוא בזחל"ם הפיקוד, דני אתה באוטובוס עם המפקדה, אנחנו יורדים לרפידים. עוצרים בדימונה, זה לאכול משהו. אני לא אכלתי, סעודה מפסקת לא הייתה. סליחה, סעודת שבירת צום. אכלתי משהו, אבל זה בלילה, לא כלום. כל הבוקר לא אכלנו, ונסעתי כל הלילה. עצרנו באיזה תחנת דלק, לתדלק. נכנסים למסעדה, רוצים לקנות, אומר לנו המוכר, אתם לא קונים כלום, אתם מקבלים הכל, תאכלו. אמרתי לו, עד כאן. או שאני לא אוכל, או שאני משלם. אכלנו משהו, קניתי פיתה, אני זוכר. ירדנו לרפידים. לא פקודות, כלום, לא מפות, שום דבר. אתם יורדים לג'ידי, להגנת נ"מ על ההוקים. חשיכה יוצאת שיירה לדרך. זחל"ם פיקוד עם השיירה נוסע, מאחריהם טנקים. אני מאחרי הטנקים עם האוטובוס. הטנקים פונים לבירתמדה, כיוון דרום. אני אחריהם. אני מגיע לצומת שכתוב בירתמדה שמאלה. אני אומר, רגע, הג'ידי הוא פה לפני כן. הג'ידי הוא יותר מוקדם, עברנו אותו. עצרתי את האוטובוס, אמרתי לנהג, תסתובב ותחזור לג'ידי. עוד על מדברים, ושני סוחוי 7 עובר בוואדי, ככה 200 מטר מאיתנו, זורקים פצצות, על מה, לא יודע, במהירות, בגובה האדמה כמעט, אחריהם 2 מיראז'ים שלנו. מה היה? אני מניח שהם הפילו אותם, אבל החבר'ה התחילו לשקשק, הבינו הם במלחמה. איך שהאוטובוס רוצה להסתובב, פאנצ'ר. אין לנו כלים, אין גלגל רזרבי, אין כלום. במקרה מגיע מצפון אוטובוס אגד. עצרנו אותו. לאן אתה נוסע? לארץ. קודם כל אתה נוסע בכיוון ההפוך. שנית, יש לך ספר? כן. יש לך כלים? כן. החלפנו גלגל, הוא נסע לארץ, אנחנו חזרנו לצומת הג'ידי, הגענו לג'ידי, בדיוק נגמרה תקיפה של מיג 17 על הבסיס. החבר'ה שלנו ירו עליו, אבל הם היו בתנועה, הם לא היו מוכנים לזה. הם אומרים שהם פגעו באחד והשני ברח. אני לא קונה דברים כאלה, אבל לא אכפת לי. עלינו להגנה על הג'ידי. יום, יומיים, עיקון, פתאום יש לי שם קצינים שבבסיס הם גדנאים. התחילו לראות קומנדו בשמיים. אמרתי להם, חבר'ה, משאית הראשונה שיוצאת מפה, אתם עליה לארץ. אתם לא ממשיכים איתנו, גדנאים, לא לוחמים. במהלך הימים, אני לא זוכר איזה יום זה היה, שני או שלישי שמה, מגיע פקודה ממפקדת המקנה, מוחיל האוויר או ההוקים, שנדרש רכב שירד לרס סודר, לבדוק אם בכס לא נשארו שם חומרים סודיים. את מי שולחים? המסול אומר לי, דני, אתה מכיר את רס סודר? אמרתי, מששת הימים, אני בן בית שם. תרד. קומנדקר, נהג, אנחנו נוסעים לבד בשטח. בדרך מיל 4, מסוק מרוסק, הטייס חצי קבור, הקסדה שלו על ידו ה-VRC, שמנו אותה על מקל, המשכנו דרומה, הגעתי לרס סודר, עברנו בתוך
בתוך הבסיס, בדקנו בכעס, בדקנו, אין שום דבר. לך תדע, אבל היו מפות על הקיר, אז הורדתי אותם בשבילי, שיהיה לי מפות לפחות. והעמסתי איזה 30 מזרונים מגום אוויר, כי אנחנו ישנו על חול. אז הקומנדקר חזר מלא מזרונים, חילקתי לפלגות, שיהיה בכל זחלם 2-3 מזרונים, שחבר'ה יוכלו לישון. לא היה לנו עמדות או משהו כזה. לקראת הצליחה, יש לי תאריכים מדויקים, יום, שעה וזה, אני יכול להתייחס לזה, כי 401 הוציאו ספר על השעות, נחצ'ה, הוא היה קצין אג"ם, השעות, מה עשתה 401 מהרגע הראשון עד האחרון, כל שעה מי הסמל, כזה ספר הרבה. אז למדתי איפה הייתי כל שעה, אז אני יודע בדיוק, כי היינו מקביל אליהם. אתם עולים לטסה, נצמדים לגשר הגלילים ומלווים אותו לתעלה. אני עם קומנדקר על הכביש, ישראל בן דרור עם פלגה אחת, מצטרף לסוללה אחרת, שהוא היה מפקד, המסול שם היה מפקד על ההבטחה של הגשר. הגשר נגרר על ידי טנקים, אבל שלא התמחו בזה, והוא נשבר במהלך הגרירה. הגיע מאוחר, איזה 72 שעות אחרי המועד שנקבע לו להיכנס למים. אנחנו ירדנו על הכביש מקביל אליהם, וחנינו מתחת לתותחים 155, שכל 5-10 דקות ירו פגז לתעלה. אני הייתי מתחת לתותח הזה במרחק של 100 מטר, ומאז האוזניים שלי מושבתות כמעט לגמרי. לא פניתי, לא נכה ולא בטיח. אני לצבא תורם, אני לא דורש שום פצוע ושום דבר. הגיעו הצנחנים מהחווה הסינית, מהמלחמה הכושלת, פצועים, נפולים, שבוזים. אני הכביש על ידם, לקחתי את הקומנדקר, העליתי אותו על הכביש, אמרתי לכם, מה אתם רוצים? צריכים להגיע לטסה, תעלו, 14 חבר'ה על הרכב, על הקומנדקר. נסעתי בין המכוניות של הכביש, עשיתי נגלה אחת, חזרתי, עשיתי נגלה שנייה, חזרתי לפחות, לא לשבת מתחת לתותח ולחטוף. פעם שנייה שחזרתי, חסרה מסעית אחת. מה קרה? היא חטפה 60 מילימטר, זה היה תחמושת. עלתה השמיימה. חטפנו שם בחולות 60 מילימטר, אבל כשאתה שוכב על החול והחול חוטף 60 מטר, הוא סופג את הכל, זה כלום. אתה מקבל קצת חול. ירדנו לתעלה, עברנו איזה תדח, טנק דחפור, שחטפנו נתת. תוך כדי נסיעה, לפני התדח, לפני שאנחנו מגיעים לתדח, אני רואה כבל על החלון. כבל ככה, בופ, יורד עלינו. הנהג עוצר, 300 מטר מאיתנו משהו מתפוצץ שם. זה הסגר. הם רצו לדפוק אותנו. קפצנו מהצד של התדח, מוסתרים זה. אמרתי לנהג, אני אתן לך פקודה, פול רייס קדימה. טס, הוא אומר לי, שמע, נפגענו, למה יש עשן? תשחרר את ההנדברקס. היסטרי, הוא שכח לי לשחרר את ההנדברקס. הגענו לתעלה, שכבנו על הדופן של התעלה, בזמן הירי. סוללה מקבילה משלנו ומ-208 היו מסביב למצמד הגנת נ"מ,
ואנחנו בהמתנה לסוללה שלנו שיגמרו לגרור את הגשר. ברגע שגמרו להכניס את הגשר, אז החלמים נכנסו למחפורות מוכנות, אנחנו בתוך הדיונות הכל. מיקמנו את עצמנו בשקע בדיונות עם הנונון, וניהלנו הגנה על הגשר. במהלך ההגנה הופיע ביג 21, בלי חופה, בלי טייס. נפל למים. כולם ירו בו, אף אחד לא פגע בו. אני חושב שהכוונה הייתה להפיל את המיג הזה על הגשר, אבל הוא פספס את הגשר ב-200 מטר. הוא בא מולנו. זה היה מטוס ללא טייס הראשון במזרח התיכון. מל"ט. מיג 21. לא מטוס שהטייס פשוט... הטייס, המודיעין, נכנס לרשת הקשר, אמרו לו קפוץ, קפוץ, יש לך על הזנב בערבית, כן? אז הוא קפץ. הוא השאיר את המטוס נפל למים. איך אני יודע? חצי שנה אחרי זה הצרפתים ניקו את התעלה, אמרתי לאשתי, בימים אלה יוצא משם מיג 21, ואכן הם שלפו אותו. זה 18 מטר עומק, התעלה. זהו, עשינו הגנה, חטפנו הפגזות נוראיות שם בכל התקופה. היה לי, הצרכנים באו, נפצע להם מישהו. הדוקטור, בתוך הקומנדקר כשחיכינו, הביאו לנו רופא לגדוד, רופא אמריקאי. הציוד האישי שלו היה תיק עם סטטוסקופ ומדחום. נתתי לו את הכובע פלדה ואת השכפ"ץ שלי. הוא יותר חשוב ממני. עד סוף המלחמה היה לי כובע טמבל אדום, מדי עבודה צבאיים ועוזי. זהו, היה לנו נהג של האוטובוס, הוא היה נהג זחלם של המג"ד, הוא היה מתחתנו. נמוך. הוא נפל מהזחלם על הגב, ירדנו, המסנו אותו על האלונקה, שמנו אותו על תותח לרוחב הזחלם, ואת התותחים הורדנו שהוא לא ייפול, הנהג למטה, אני למעלה, בחושך מכוון אותו. וכך נסענו למצמד, לתאגד, הורדנו אותו, עד הפסקת האש. היו כל מיני מטוסים לא התקיפו אתכם, לא... כן, אבל לרוב לא קיבלנו אישור. היה מעלינו סוחוי ומיראז' שכל אחד חיכה שהשני ייפול. הם לא הגיעו לירי. בסוף המיראז' ברח, והסוחוי ברח, ופנטום הכניס לסוחוי בזנב את השפריר. ראינו את זה בעיניים, את השפריר ככה, בום, נכנס. ואחרי 2 דקות או כמה שניות נראה לך פתאום בום, זה מטוס בתוך האדמה. הופיע מיל 104 עם חבית נפלם, כולם ירו בו, אז הוא זרק את הנפלם, לא פגע בכלום, על יד הכניסה למצמד, סליחה. הוא חזר דרך אבו סולטן, הצנחנים הורידו אותו. לרוב לא היה לנו אישור ירי, כי מטוסים שלנו היו למעלה, והם הפילו, אומרים שעכשיו זה הכלי שצריך להביא נגד הכטב"מים האלו בלבנון. קודם כל, לדעתי, צריך לצייד, כל יחידה צבאית צריכה 2-3 רובי ציד, כדורים של פילים, עם כוונת פסים, כי הכדוריות האלה הן מתפזרות, אבל הן שומרות על צפיפות, ואם אתה באזור אתה מפיל אותו. רק מה, טווח, פספסת, קיבלת. עכשיו, יש עוד משהו. אני אומר את זה, אני ראיתי שבא כטב"ם וחיילים בורחים. תשכבו על הרצפה, הוא לא ירד לך פה.
הוא ייפול פה, ייפול פה. הם לא מכוונים לנקודה, הם רואים הרבה, אז הם הרבה. אז הרסיסים יעופו למעלה ואתה כלום. לא, אני רואה חיילים בורחים, בטח שהם ייפגעו. אני אומר עוד משהו לאנשים. ההנחיות הן, אם אתה בכביש ויש אזעקה, שכב על הבטן, חסה את הידיים עם הראש. מה זה ייתן לך? אתה חוטף רסיס, הלך גם הידיים וגם הראש. שכב על הגב, תסתכל, אתה תראה שזה בכלל לא באזור שלך, לא תחטוף אליהם קרב, לא תפחד. ראיתי, קמתי, נכנסתי לאוטו ונסעתי. אם אתה על הבטן, עיניים עצומות, נדמה לך שזה נופל לך על הרגליים. אתה אין להם קרב. זה טמטום. את יום כיפור עברנו, גשר הגלילים שימש רקם, האסדות שימשו רכב רך, משאיות, והגשר הגלילים, יש לי כמה תמונות פה, גשר על גשר, טנק אישור על הגשר. זה פחות או יותר, אנחנו היינו, שתי יחידות היו, שתי סוללות, א' וג' היו בצד מזרח של הגשר, וב' היו על רמפה בצד מערב. לא הפעילו אתכם בנשק שטוח מסלול נגד מטרות רגילות, לא מטוסים? מה? התותחים שלכם. לא, היה לנו בזמן הלחימה באסמאעיליה של הצנחנים, הופיעו צנחנים וביקשו לקחת שני טומטים שיעזרו להם עם ירי על הזה. אני הייתי במקרה המסול. אמרתי להם, אני אזוז מפה רק לפי אישור של הנ"מ, כי אני תחתיהם. הם צריכים לדעת איפה אני. כי אם אני אופיע פתאום ויופיע מטוס ואני יורד לשם, הם לא יודעים שאני נמצא שם. ההוראה הייתה, אתם לא זזים. אמרתי להם, סורי, אנחנו לא בנויים לחיר. לא בנויים אלה כלים גבוהים. אתה חוטף מיד, זה משבית לך את שני התותחים. RPG אחד על הגלגל, גמרת את הזחלה. לא צריך אפילו בתותח. אנחנו לא בנויים לחיר. יורים בעמדה, אז אתה יורה 1,000 מטר, אבל להתחיל עם חיר בין העצים שם, אז זה המקרה היחיד שהיינו אמורים, אבל נתנו הגנה על כל צרה. אם היו באים מסוק עם קומנדו ורוצה לנחות במקום, הוא היה נוחת, אבל הפוך. זהו, זה פחות או יותר, גמרנו באבו סולטן, נתנו הגנה על הגשח. מהרגע שהיה גשר יבשתי, במקום בגשר הגלילים, הגשר היבשתי הוא הגיע לרמה של למטה סירות מתכת ואבנים, עד שסתמו את התעלה, אבל הסירות שימשו מעבר תת-קרקעי למים, כך שהגאות ושפל לא יפגע בכביש למעלה. ולמעלה היו סלעים שנשענו על הסירות, זה היה כביש, אז עברנו לאבו סולטן, ושם במהלך ההמתנה הלכתי עם הטכנאי, עם המכונאי, הבאנו ברדם 14.5 מילימטר, זה רכב משוריין רוסי, מאוד טוב, על גלגלים. הבאנו אותו בתור עמדה נגד ההפגזות, וגם 14.5 מילימטר, אתה יכול להשתמש בו. בנוסף, היו להם שם אנומק. אנומק זה רכב גרמני. אנומק, כן. קראנו לו אונימק, אבל זה אנומק. כן. הגדול. והיו שם 3. פירקנו 2, העברנו חלקים, עשינו אחד, הבאנו אותו ליחידה, במקום הקומנדקר, האנומק הזה נוסע על הדיונות. עשיתי לו מבחן, הייתה דיונה 40 מטר גובה, למעלה הושבתי את החבר'ה, תכינו קפה. שילבתי
ספיישל, נעילת גלגלים, גז יד, שמתי אותו ככה את הגלגלים, לא חשוב לאן התחת זז, הגלגלים כל הזמן יהיו באותו כיוון. הוא יכול מאחורה ככה, הגלגלים, זה ג'יירו. עליתי ברגל, אחרי 10 דקות הוא מופיע, נוסע בלי אף נהג, לבד, ככה, טיפס. רגע החליק, עוד פעם חזר, הוריד את החול עד שהוא הגיע למעלה. עם האנומק הזה הגעתי ביום השחרור מהתעלה עד טירת צבי. דרך מטחים. והשארת אותו פה? לא, לא, לא. חזרתי לבסיס והשארתי אותו שם. מצאתי, אני הייתי הולך בזמן הפסקת האש, הייתי הולך לתעלה. צולל, מחפש נשקים. חיפשתי קלצ'ניקוב גרמני עם כת מתקפלת. שזה היה... הייתי יוצא עם SKS, רובי צלפים, קלצ'ניקוב רגיל, קארל גוסטבים. יום אחד אני רואה ככה, כוונת. צללתי פעם, פעמיים, נפנפתי, אני רואה קלצ'ניקוב, מה שאני מחפש. הוא תלוי עם החגור על בזנת של התעלה, בעומק של 4-3 מטר. וכמובן... מחכה לך. הוא מחכה לך. וכמובן בתוך החגור שלד של מצרי שטבע יחד עם הקלצ'ניקוב. פתחתי לו את החגורה, ירד למעמקי התעלה, ניערתי את השאריות, הוצאתי את החגור, לקחתי את הקלצ'ניקוב, את הסכין, את המחסניות, 8 מחסניות בקלית, הכל בקלית. כלי ניקוי, כוונת לילה כזאת זוהרת. את החגור זרקתי בחזרה למים, חזרתי, ישבתי חודש ימים, כל מילימטר ניקיתי מהאבנים, הבאתי לבית אלפא חלקים, השחימו לי אותו, הרכבתי בחזרה, 10 מחסניות, כל מחסנית 30 כדור, בצרור אחד, כל המחסניות ידעתי שיש לי נשק טוב. היה לי איזה 1,000 כדור, 1,500 כדור בארגז, טענתי הכל מחדש, הייתי מסודר להגנה. יש פה חייל מצולם עם הקלצ'ניקוב הזה, דאווין, מה שהוא רצה להראות. דאווין. זהו, אנחנו השתחררנו אחרי 5.5 חודשים, החזרנו לשמישות את הציוד הזה, ואחר כך שימשתי עוד בתרגילים, אימונים, תפסנו בלוזה איזו תקופה מסוימת הגנה על מתקן שמה, תרגילים בג'בל ליבני. נשארת בחיל האוויר. אני נ"מניק. נ"מניק. המשכתי לאורך זמן להיות מפקד סוללה, אחר כך העבירו אותי להיות סמג"ד ב', בהתחלה 5720 ברמת הגולן, אחר כך במלחמת שלום גליל הייתי סמג"ד ב' של 947 בביירות ו-966 ברשאיה. האוגדונר היה עוזי לב צור, קצין קבילות ראשי, חניך שלי בקורס מ"כים, חבר שלי. האוגדונר, 91 אני חושב, בביירות, היה איציק מרדכי, תלמיד שלי מהבית ספר. הוא היה באמצע תדריך לאוגדה, ואני הגעתי מאוחר, איזה חצי שעה, ונכנסתי בשקט מאחורה. התיישבתי, ואיציק מרדכי נותן תדריך, הוא מסתכל ככה, מי זה הגיע מאוחר? כמן, קח את המקל, תמשיך בתדריך, הוא יורד,
איזה 150 קצינים שם. כולם עוקבים, לאן הוא הולך, את מי הוא עכשיו הולך לדפוק, מי זה המאחר הזה. בא אליי, אנחנו מתחבקים לעיני כל החיילים. הם היו בטוחים אני בכלא. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אני הנציג אצלך באוגדה של הנ"מ. מה זה, עמדנו שם באמצע האוהל, הוא מדריך. הקמ"ן שם, כל הראשים אחורה. יש לי תמונות מהסילו, יש תמונות מהמבנה, המבנה שבביירות שהתפוצץ שם. יש לי פה תמונה שלו שצילמתי אותו מהסילו, וגם מתוך הסילו צילמתי את הממגורות, את הצינורות ואת כל זה. שם עשינו את התוכניות לכיבוש ביירות, מול איזה כוח חובט. כי החובט, התותחים שלו, הוא יכול להרים למעלה לחלונות, מה שהטנקים והחי"ר לא יכולים לעשות. זה בשלום גליל, אחרי שהשתחררתי מחיל האוויר. שכחתי לספר שבמהלך היותי בהיאחזות, זכרו לי עוד את חסד נעוריי בשבטה, אז חדירה ללבנון וחדירה לסיני, הם לקחו אותי בתור נווט, בתור... אז אני מכיר פה ופה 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 ופה. אני בתור ילד הייתי בעבר הירדן. בתור ילד? בתור ילד. הבאתי להם עוגות לצד שני. יש לי מחלה אנושה. כן. התנדבותיסיס. אני גם בספורט וגם בצבא. כששחררו אותי, המשכורת היחידה שקיבלתי היה במשרד החינוך בתור מורה. שעות הוראה, שליש משרה בית ספר יסודי. זה המשכורת שלי. שזה כלום בפנסיה. לא מעניין אותי. אני גם בצבא. אחרי שהשתחררתי הייתי במלח, משק לשעת חירום, 5 שנים. כל שנה 3 ימי נהיגה מונעת על משאיות. וכשסיימתי את זה, התנדבתי עוד כמה שנים לסייע לסדירים בקו התפר. קו התפר, הייתי בקלנדיה, עמדתי שם בין 8 ל-12 שעות משמרת, עם חגור, עם שכפ"ץ, עם קפלסט, עם נשק, כמו חייל סדיר. הם לא עמדו בזה, אני עמדתי בזה. וזהו, והיום אני מטפס על קירות. לא, היום אני מטפל, אחרי שהייתי עם ילדים ונוער, היום בגיל השלישי, אני מנהל חדר כושר, 5 ימים בשבוע, 4 שעות כל יום, התנדבות. ואני משגיח כשרות בקייטרינג, התנדבות. עברתי קורס שנתי, רבנות. אני היחיד, לא פינגווין בקורס הזה. כל השאר שחור ולבן, אני חכי. טוב, לסיכום, אם תזכר בעוד משהו, תוכל לחזור על זה. בדרך כלל, משפטים אחרונים, מגובה הניסיון שלך לאורך כל השנים, מה, יש לך איזה לקחים, מה אתה חושב קדימה למדינה, ככה תן כמה משפטי סיום. קודם כל, יש לי ילד בן 64, שהוא עכשיו 80 יום מול לבנון, קצין אג"ם חטיבה. מילואים. חטיבת על יד אליפלת שם, על יד ראש פינה. הוא מתנדב. מילואים. מילואים? כן. מתנדב, כן. כן. זה הבן שלי. יש לי
2 נכדים שהם כל הזמן חוזרים ויוצאים. ויש לי 3 חתנים שהם אותו הדבר. כך שכשהם באים לכאן, אז אני ממעיט ממה שהם עושים. אני אומר להם, חבר'ה, אני בלי חרדים, בלי משתמטים, בלי פציפיסטים, עשיתי 100 ימי מילואים בשנה, ולא עניין אותי כהוא זה. אם כן מתגייסים, לא מתגייסים. מי שרוצה להגן על המדינה, שיבוא. מי שלא רוצה, שלא יבוא. הכי גרוע, לקחת מי שלא רוצה ולהשתמש בו בתור לוחם. זה הכי גרוע. בכוח, כן. אתה יכול להיות בטוח שאם לקחת אותו בכוח, הוא הראשון שיברח. הוא לא יחי טוב, כן. אני לא... כל העסק הזה עם חרדים לא היה חסר לי אף פעם, וגם לא יהיה חסר לי אף פעם. ואם רוצים אותי בתור לוחם, אני מחר הולך. אני מעדיף לבוא באף חרדי שלא יתקרב. אתה לא רוצה, אל תבוא. בין ההפתעות של יום כיפור ושל 7 באוקטובר, אתה מוצא איזה מחנה משותף, אתה... לא. לא. אין מחנה משותף. זה שתי תולדות שונות לגמרי. אתה שואל אותי. כן. יום כיפור היה מעורב פוליטיקאי אמריקאי שקוראים לו, איך קוראים לו? קיסינג'ר. קיסינג'ר. אסור להגיד את השם הזה. והוא אמר, תנו לחיות לחיות. שהם יתחילו, לא אתם. אל תיתנו כדור אחד, אל תראו למנוע. לא הייתה שום בעיה למנוע את זה. פוליטיקה עצרה את זה. ב7 לאוקטובר זה כבר פוליטיקה פחות, אבל אני אתן לך איך אני רואה את זה. אני גדלתי על יד ערבים. הבן של בעל השטחים לשעבר נכנס לקיבוץ כדי לראות איפה אפשר להתקיף ולהצליח. אבא שלי החזיק אותו בחוץ. הוא אמר לאבא שלי, בוא, תן לילד בן 6, אפילו פחות, 4. הוא רוצה לרכב, תן לו לרכב על הסוס. נתן לי לרכב על סוס, אני הייתי שמח. עליתי על הסוס, עשיתי ככה, הסוס רץ, אני התגלגלתי, נשארתי על האדמה. מאז אני לא עולה על סוס. אתה יודע למה? אני סומך רק על עצמי. כשאני הייתי מאז, כן התשה, לא התשה, בכל חלון היה רובה. אני הבאתי מהתעלה 17 כלי נשק. חילקתי לחברים שפיקוד צפון לא יודע מזה בכלל. כל אחד היה לו 1,000 כדור ארגזי פעולה, לקחתי מהמצרים. תחזיק פה, יש לך הגנה. אבל זו מודעות שבאה אחרי רצח, וזה לא היה צריך להיות. בטירת צבי נהרגו, אבל פה אחד, שם לא. הם ניסו להיכנס לקיבוץ. אתה יודע, שכבו פה על יד הגדר, בהתשה, 5 מחבלים. לא הייתה גדר. לא הייתה גדר. למה? כי אני באותו שבוע, אמרו לי, תדאג לעצמך לגדר, אין לנו לתת לך, פיקוד צפון. נסעתי לתל מכחוז, זה על יד המעבר הצהוב פה, על יד, בדרך לבקעה. יש שם תל, שדה מוקשים היה שם, כבר לא היה מוקשים. פירקתי את כל הבזנתים, כל הקונצרטינות, כל החוטים, גלגלתי, העמסתי על מסעית, הקפתי איפה שלא היה גדר, אבל עד שעשיתי את זה, באיזה קטע לא היה גדר, היה שם בור.
שעתיים ישבו שם על החול, על האדמה. איך יודעים שעתיים? לפי הסיגריות שהם השאירו. שכבו שם, הם לא ראו גדר. היהודים עשו משהו פה, מג'נונים. עברו לשדה אליהו. בשדה אליהו כל השומרים הלכו להעיר את השומרים האחרים. החשמלאי ניתק את החיווט, כי הוא לא בסדר. אבל יש גדר ויש חוט, אתה חותך אותו, זה עושה הזקה, אבל זה לא עובד. ואין שומרים. נכנסו, פוצצו להם את הסילו. כשאין לך מודעות ואתה לא מחזיק קצר. אצלי בליל ראש השנה, 2 אנשים מתוך 7 עשו, לא במכונית, ברגל, דיברו, מחבלים כבר היו בתוך הגדר, ירו לכיוון שלהם, אבל אלה באו מפה ואלה שוכבים שם, אז הם ירו ככה. אז הם החזירו להם אש, החזירו אש, הם ברחו. כמה, שבועיים אחרי זה, קוראים לי לעמדה, מראים לי, מה זה דני? אומר, חבר'ה, תעופו מפה. זה מטען 20 קילו. עם מערכת הפעלה, אני מסתכל, הפתיל, הם ניסו להדליק, אבל כשהם חצו את הירדן הוא נרטב. מה היה בצד שני של הקיר? 60 קילו חנית, זה חומר נפץ של מחצבות. תרצבי, החביאו פה, מישהו ביקש שנחביא את זה. אם זה היה מתפוצץ, כל הלולים שם היו הולכים. זה 80 קילו חומר נפץ. אז מודעות, היה לנו אורי אליאב, איש מודיעין, והוא אומר, אין מצב, כבדהו וחשדהו, חשדהו וחשדהו, אל תכבד, אל תכבד. זוהי דעתי, מה שקרה, ולכן היום מתברר שכולם ידעו כבר ב2 שהולך להיות משהו. טוב, עכשיו עוד שאלה אחרונה, ככה שוב פעם כמה מחשבות, לאן הולכת המדינה? אם לנהוג לפי מנהג הפועל המזרחי, שיתוף פעולה עם כל מי ששולט במדינה. כל ממשלה, שיתוף פעולה. כשאתה עושה בחירות ואתה קובע, זו הממשלה, זה מה שבחרנו, תן לה למשול. ביום כיפור אני החזקתי דפים אחרי המלחמה של ארכיון המדינה. שאב שקול, שהוא ניהל את הארכיון, הוציא מסמכים שבהם הוא מראה איך קיסינג'ר וגולדה דפקו את דדו. פשוט דפקו אותו. שדדו אמר בדיוק מה צריך לעשות, והם אמרו לו לא. אל תעשה את זה. 2 שעתיים והארמיה השלישית הייתה מחוקה. לא, אל תרגו אותם. אני החזרתי קצין שבוי בדרגת סגן אלוף, אני סגן הייתי. סגן אלוף, החזרתי אותו להטלה, העליתי אותו על הזחלם, שלא ילך ברגל. מה הוא שתה בדרך? מה עם הרדיאטור של עם המקפיר? זה רעל. הוא ימות בזמנו, זה לא אכפת לי. הבאתי אותו לתעלה, נתתי לו כבוד. לרגע אחד לא נתתי לו את העוזי שיחזיק אותו. כי הוא יכול לראות בי, לקפוץ למים ולהגיד, אני הרגתי קצין ישראלי. אבל עשיתי את זה בנחת. וקראתי את המסמכים. המסמכים האלה אומרים בפירוש, אתם לא תנצחו את המלחמה ביום כיפור. אפילו שתנצחו, לא תנצחו. זה לא טוב למודעות של הערבים. אם אתה אומר שניצחת, הוא יחפש פעם הבאה עוד פעם לנגון. תגיד לו שהוא ניצח וגמרנו את הריב. זה פוליטיקה, זה לא מלחמה. אבל
לא שמעו ממני מילה. שקראו לי ל105 ימי מילואים מתוך 130, הופיע קצין בבית ג'וברין ואמר למפקד, תקשיב טוב, איפה דני שור? אז הוא אומר לו, הוא עכשיו נח, בלילה יוצא למערבים, הוא אומר לו, תקשיב, אם אתה לא משחרר אותו עכשיו, אז מחר הוא חותם קבע, ואתה הולך לכלא. כי הוא כבר עבר את הימים, ולפי החוק, מעבר לימים האלה, הוא בקבע. מאיפה אתה חושב לצבא יש לשלם לו? טק, דני, תעלה מהר, שלם, פוק. ההוא לקח אותי לאוטובוס בקריית גת, הביתה. לא הוצאתי מילה מהפה, לא אמרתי כלום. אני משרת את המדינה, מתנדב, מתנדב, מתנדב. וולונטיריס, זה המחלה. אבל עד היום אותו דבר. דני, תודה רבה. היה מרתק, מעניין. אולי לא עם כל דבר אני מסכים איתך, אבל לא חשוב, זה לא המקום. לא, אתה שואל אותי. שאלתי אותך, כן. אתה יודע למה אני לא שואל אחרים? למה? כדי שלא ישמעו את זה שאני לא מסכים איתם. כשאני שואל מישהו, והוא אומר, הוא לא ישמע ממני, אני חושב אחרת. יש לי במשפחה מספיק כאלה, שמתבטאים ההפך ממני. אני בכלל לא נכנס them לשיחה. לא. המשפחה היא קודש, היא קודש. ואם יש חילוקי דעות, אחרי המוות. תתווכחו איתי כשאני שם מתחת לאבן, מבטיח לא לענות.